We are back, motherfuckers. יאיר הזבש הגיע לפלמחים ובשכונה כולם גאים. מה עם השקיטש רצתה לראות המסוק, יאיר נשלח אותה לקח. עברו עליו ימים קשים כל כך, גר לבד באוטו מלוכלך, בלט כדור לכלא הוא נשלח, את מצילה אותו. מאיה נסיכה רצתה להיות שחקנית, זה לא צלח, כמה חבל. התחילה לימודים וגם בזה לי ניסה, זה מיותר, היא עשירה. סגרו את הטייסת של יאיר, בחר קצת וכתב על זה חמשיר. אז לאן תלכם אורלי אהובי? לפוליטיקה. ולא שקל, והוא חיכה כל כך שמאי אותו תיקח, אפילו גר עם ההורים בצהלה. תמצאו לראש מגדל ואת מאי שאל, האם תרצי להיות לי לאישה? היא נראית תמימה, אבל זה רק הקטע שלה. היא כנה, אבל כנה מדי, וזה הרבה פעמים מביך. תמיד כואבת לה הבטן. תתחתן איתה. הוא קורא את אוסטויבסקי ומעריץ את עדן בן זקן. מצטט את אלתרמן וחולה על איבן טליר. הוא ממלכתי ומלוכלך. תתחתני איתו, אוהבים אתכם ושרים לכם להגיד אשכנזים מצהלה. יאיר יאיש יוחאי מתחתן עם מאי, הטייסת קמה לתחייה, 160 זו משפחה.